הנה שתי ההומואים. דשן זרק להם ודשן מתחבא. אם אתם לא מבינים, יש פה קרב זריקת נייר. רז יוצא מהמחבוא ג'ורף. קלוז-אפ על דשן, דשן תעשה חיוך באמצע הקרב. הוא זורק על רז. אני לא אמרתי חצי, אני בדיוק כאלה מסתלמתי בה. עזוב, לקח חוק. בינתיים נראה לי שהקבוצה של דשן עומדת לנצח. פרסקי, סטארטה! וואו, אתם לא שומעים איזה יריות הולכות פה. דשן, מה יש לך להגיד באמצע? נראה אם יש לך ביצים לעשות משהו. אתה אומר חצי, רן! ערן הביא לדשן מלמעלה, דשן הביא לערן בגב. ערן זורק על דשן. ערן זורק מאחר שחושב.